די! לא! השתגעת? די, את מכיבה לי! לא, לא, תמיר, אני אחנוק אותך! כולה אתה ותכף תביא לי את היד! לא! הפצע! לא! תמיר! לא, מה יש לך להביא לי את זה? לא, שעה מנה. עד שזה נעלם זה עדיין וידאו. די, לישון! לישון! אני דרוך על בגדים של מישהו. זה בגדים של גיא. למה על דת? תביא את זה, תביא את זה, תביא את זה, לא! תביא לי, תביא לי. לא, לא. תביא לי! זה וידאו? בשירותים, בשירותים! תזרוק עליה, תזרוק עליה. יש פונה, יש פונה, יש פונה! קחי אותה, קחי אותה, אני חזרה. תסתכלו ברק! אמא שלכם. איזה פחדו ברק תפק! תביא, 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 תביא. אוף אמא! You fucking what? תראה, תראה, תראה. למה אתה תראה לעזור כוחות. לא רוצה שהמצלמה שלך תהיה אנחנו שוברים בהכל, אנחנו נמצאים משקעים את הבית שלנו, של הדירה הזאת. זה נשמע. אוי זה גדול. אוי! קדימה איזה! קדימה איזה! אידיוט! אוי זה היה טוב. הוא יחזור. למה את לכם שני סולמות? עכשיו נשים את זה. היי לא, תקחי את זה שמה. בית מי? נו, נשבר הזה של הדלת. מה איך? אמרתי קפוץ לי! מה נשמע? אוקיי, עצור, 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 תעשה פליי. איזה ילד קטן. תעשה סטופ, סטופ, זה רק יערס מעכשיו, סטופ. איזה ילד